Lucy. G. Sim. Assim. Tut. טוב, בואו נחזור. אז מצלמות, תפעילו כולם שנראה שכולם הגיעו. כולם איתנו ככה בשביל לתמוך בחברים המציגים. אז מי מתחיל? אנחנו מתחילים, אמיר, אני עומר? מצטער שאני עושה את זה עם הפלאפון, פשוט אין לי כזה ברירה. אני אתחיל ואני מדבר על מה שאנחנו מציגים בעצם, שזה ניתוח סל שוק. מי שעשה איתנו בעצם את המאמר, זה יניב זגורי, ענת צעירי ואביעד סייג. ואנחנו נתחיל באיזה הקדמה קצרה לכל הנושא הזה. יניב, אתה יכול לראות שקף של ההקדמה? יניב, לא רואים את השקף הבא. אצלי זה מופיע שרואים. אתה לא רואה את ה... אתם רואים את השקף? לא רואים. בואו נראה רגע מה קורה. יש את השיתוף מסך. הנה, עכשיו כן. עכשיו רואים את ההקדמה. סבבה. אוקיי, אז אנחנו בעצם מדברים על השוק, ומה שאנחנו רואים בעצם פה זה הקדמה קצרה למה שאנחנו אמורים לדבר עליו. דיברו המון על לחם וחמאה. מה זה אומר? זה אומר שהאנשים בעבר היו קונים לחם וחמאה, וזה קרה בעצם בגלל שזה היה מחירים שהיו די נמוכים, הזמינות של זה הייתה מאוד קלה להשיג את זה, והפשטות של זה. יש שתי אופציות בעצם של ניתוח סל שוק, יש אחד עם אלגוריתם ואחד בלי אלגוריתם. לחם וחמאה זה איך שעבדו בעבר, כך אנחנו מציגים את זה, שזה היה ללא אלגוריתם. הדברים היו סמוכים אחד לשני, וככה אנשים ידעו לקנות את הדברים האלו. ואנחנו נראה לכם עכשיו דוגמה קצרה למה זה ניתוח סל שוק שהוא ללא אלגוריתם. יניב, אתה יכול להעביר לשקף הבא? לא רואה, אני בשקף הבא. מעניין. רגע. כן. אוקיי, אז פה אנחנו רואים דוגמאות, זה אמור לרוץ כמובן ביחד, שברגע שבן אדם אומר את המילה מצה, אוטומטית הוא הולך עם זה עם שוקולד. אז בכל סופר היינו רואים, במיוחד בתקופות כמו פסח, לדוגמה, מבצעים של מצה ושוקולד ביחד, או תפוח בדבש, או קורנפלקס עם חלב, שזה בעצם ניתוח שהיו יוצרים כל חברות הקניות, ללא אלגוריתם, עם המוצרים האלו. ועכשיו יש לנו את המושגים העיקריים, שזה המושגים שלנו. אז זו רגע לקודם. ארצ'י? לא, אני אומר, אולי שווה פה לדבר קצת על הקשר, זאת בעצם, אם זה קשר דו-כיווני או חד-כיווני. פה זה קשר דו-כיווני, כי ברגע שכל בן אדם כל בן אדם שקונה שוקולד קונה מצה? האמת שאתה צודק, נכון, אתה בעצם צודק, זה קשר חד-כיווני, זה בעצם כל בן אדם שקונה מצה חייב לקנות את השוקולד, כי אחרת כמעט ואין לך שימוש במצה. אותו דבר גם עם תפוח בדבש, זה קשר שהוא די חד-כיווני. וגם לגבי קורנפלקס עם חלב, בזה אני יכול להסכים איתך. וזה בעצם הניתוח סל שוק שאפשר לעשות שהוא חד-כיווני.
נכון שיש גם ניתוח סל שוק שהוא דו-כיווני, שאתה חייב את שני המוצרים האלו, ועל זה אנחנו גם נדבר בשקופיות הבאות, ניתוחים כאלו. יש לך עוד שאלות לגבי השקופית הזאת, יאמיר? רואים את השקופית הבאה? לא, אנחנו לא רואים אותה. רגע. אוקיי, אם תוכל להגדיל את זה, זה מעולה. זה מושגים שימושיים שאנחנו אמרנו כמובן שאנחנו נציג אותם בתור הפתיח שלנו בתוך המאמר על ניתוח סל שוק. המושג הראשון שאנחנו רואים כאן זה ניתוח סל מזון, שזה ניתוח שכולל את הכמויות והסוגים בעצם שהולכים אחד עם השני. יניב, אם תוכל להגדיל את זה, זה יהיה לי יותר מעולה. אוקיי, אז אני... אצלי זה בפול ככה... תלחץ פה על הכפתור שמגדיל. לחצתי, אצלי זה במסך מלא. כאן. מה זה? אני אצלי רואה מסך מלא, אני רואה את הכפתור, כן. אוקיי, אז אני אמשיך ככה, אני בכל בסדר. המושג הבא שאנחנו נדבר עליו יחסית די הרבה, זה בעצם מקטיעת נתונים. שבקטיעת נתונים זה תהליך של דפוסים מסוימים שיש קשרים משמעותיים, כמו שאמיר אמר, יש קשרים שהם חד-כיוונים, יש קשרים שהם דו-כיוונים בקטיעת נתונים, וגם על זה אנחנו נדבר כמובן במאמר הזה. הדבר הבא זה בעצם האלגוריתם, שהאלגוריתם הזה הוא בעצם מאפשר לזהות איזה מוצרים הולכים אחד עם השנים. כמו לדוגמה, כמו שדיברנו במצגת הקודמת, אם יש לנו מצע אוטומטית, מה שאנשים ישר יחשבו עליו זה שוקולד, ולכן בסופר כל בן אדם שילך בתקופה כמו פסח, יראה את הדברים האלו ביחד במבצעים מסוימים, ואם אתה תקנה עכשיו, אם סופר בעצם יקנה כמויות של 1,000 מצות, הוא יתאים את עצמו לפי אלגוריתם, לקנות כמות מסוימת של שוקולד, כי תמיד הדברים האלו הולכו ביחד. אנחנו נעבור לנושא הבא, שזה יצירת חוקים על בסיס קבוצות הפרטיים. תמיד יש איזה משהו ביטחון מסוים שאנחנו חייבים ללכת איתו בתור שוק, שזה בעצם מה שאמרתי לפני רגע, שאם עכשיו בן אדם שהוא קנה, לדוגמה, בוא נחזור למצגת הקודמת, שזה היה נגמר בראש השנה, כמות מסוימת של דבש, הוא ידע שגם מיד עם זה אנשים גם יקנו תפוחים, אז הוא חייב שיעשה לו רמת ביטחון מסוימת, ושני המוצרים האלו יהיו ביחד בסופר. מה עוד יש לנו פה? יצירת חוקים. היצירת חוקים זה בעצם אחד הדברים שהם יותר חשובים שאנחנו צריכים לדבר עליהם, שזה בעצם בא אוטומטית עם הרמת ביטחון. ועכשיו אנחנו נדבר בעצם על היתרונות והחסרונות של האלגוריתם הזה, ופה בעצם ענת תתחיל להציג את היתרונות. שומעים אותי? מצוין. כן, שומעים אותך מעולה. שומעים לי? סבבה. אז טוב, כמו שאמרנו, ניתוח סל שוק זה בעצם טכניקה מסוימת לחשיפה של דפוסי רכישה של לקוחות, זה יכול לסייע לנו במגוון תחומים. היתרונות העיקריים זה בעצם שיפור ניהול מלאי, זאת אומרת שברגע שאנחנו מוצאים דפוס מסוים של צרכן, אז בעל העסק או בעל הרשתות יכולים אוטומטית לדעת שכאילו כדאי להם להחזיק, אם לצורך הדוגמה, הם כאילו יש להם יותר ידע שהם יכולים להחזיק בחנות כמות מסוימת של מוצר X ביחס למוצר Y. ואז בעצם זה משפר לנו את ניהול המלאי, וככה זה גם יכול להגביר לנו את המחירות, כי אם יהיה לנו כמות מסוימת מ-X, אבל כמות לא מספיקה מ-Y, אז זה בעצם מוריד לנו את המחירות, וזה בעצם גם תורם לשיפור חוויית הלקוח. חשוב לציין גם שהיום, בגלל שיש טכנולוגיה יותר מתקדמת ממה שהיה פעם, את הקריית התאמות הזאת ואת הניתוח סלי מזון, יש לנו מאגרי ביג דאטה מאוד גדולים, ולשם זה בעצם פותח האלגוריתם שלנו, שעוזר לנו יותר בקלות על כמויות הרבה יותר גדולות גם של קבלות, של לקוחות, של רכישות, דברים שלא היו פעם, כמות מוצרים הרבה יותר גדולה שיש בחנויות, וככה אנחנו יודעים בדיוק לשייך גם בדיוק לפי אוכלוסיות והכל. אפשר להעביר לשקף הבא. זה לא מגדיל על כל המסך, אז אני רואה את זה על מסך מלא. הכל טוב, יש לי את זה פה לידי גם.
טוב, אז בעצם הסיבות לפיתוח האלגוריתם, כמו שאמרתי, כאילו כל היתרונות האלה מקודם, זה נורא נורא חשוב, זה ידע נורא חשוב שיש למישהו שמנהל איזושהי רשת, בין אם זה רמי לוי, שופרסל, סופר פארם, לדעת איזה מוצר הולך עם איזה מוצר, ולעשות את הכירת התאמות הזאתי. אחרת, כאילו אם זה לא קורה, זה בעצם יכול להוביל לכל מיני חסרונות מסוימים מאוד מצד הלקוח בעיקר, כמו מחירים ומבצעים לא אופטימליים והצעות פחות רלוונטיות. בעצם כשהבעל העסק לא מבין את התנהגות הצרכן ואת סל הקנייה שלו, אז הרבה יותר קשה לו להתאים בשבילו את ההצעות, את ההנחות, את המבצעים. חוויית הקנייה הופכת להיות פחות אישית ומותאמת לאוכלוסייה המקומית, כי חשוב גם מאוד להגיד, שאם לצורך הדוגמה אנחנו לוקחים את רמי לוי, שיש להם סניפים פרוסים לאורך כל רחבי הארץ, יכול מאוד להיות שההתנהגות הצרכן באשדוד תהיה שונה מהתנהגות צרכן בזיכרון, וכן נורא חשוב רגע לבחון את הדברים האלה לעומק בשביל לייעל את חוויית הצרכן, וגם חוסר בנוחות ויעילות ואיבוד זמן יקר בחיפוש אחר מוצרים. אני יכולה להגיד על עצמי, שאם אני עכשיו לצורך הדוגמה ילך לסופר פארם ואני ארצה לקנות את השמפו והמסכה שלי שאני קונה ביחד, אבל יהיה חסר לי איזשהו מוצר, או שאני אלך לסופר ואני ארצה לקנות קורנפלקס וחלב, שזה מוצרים שבשבילי הולכים ביחד, אבל יהיה חסר לי את אחד המוצרים האלה, סביר להניח שאני אלך למקום אחר ואקנה כבר את כל הדברים בקנייה מרוכזת, זה הרבה יותר נוח, זה הרבה יותר יעיל, זה חוסך הרבה יותר זמן, וזה פשוט משפר את חוויית הלקוח, וכשאין לנו את הדברים האלה, אז זה נורא נורא פוגע בעצם בחוויית הלקוח, וגם ברווחים של בעל העסק או בעל הרשת. נעבור לשקופית הבאה. זה בעצם דוגמאות לשילובים של סל שוק. פסטה ונקניקיות זה בעצם משהו שנורא הולך ביחד, ודוגמאות לשילובים שלא תראו בסל השוק, סביר להניח זה איזשהו מבצע על מילקי ופסטה ביחד, אין שום קשר. אפשר להמשיך הלאה. סבבה, שומעים אותי? כן, שומעים. סבבה, אז שלום, אני אנסה להסביר לכם בעצם את הצורת שימוש שקדמה לאלגוריתם. אז בעצם מה שהיה קורה זה היה מתבצע סידור של מוצרים בעזרת היגיון פשוט. ברור לכולנו שאדם שהולך לסופר לקנות גבינה, חומוס או קוטג', הוא לרוב ירצה גם לקנות לחם ביחד איתם. כמו נגיד אדם שקונה פסטה, יקנה גם רוטב עגבניות, או אחד שקונה פיצוחים, כנראה שגם ירצה לקנות איזה בירה. אז בעצם ככה נעשה הסידור של הסופר בצורה ידנית, ועל פי היגיון פשוט. עכשיו, ברור לכולנו שהיום השיטה הזאת כבר לא יעילה, כי יש לנו הרבה יותר התאמות שניתן לעשות בעקבות ריבוי מוצרים, יש לנו מגוון הרבה יותר גדול של סוגי חברות שונות, לכן השיטה הזאת היום של היגיון פשוט היא לא מספיק יעילה, היא אולי טובה, אבל היא לא מספיק יעילה להיום. אז מכאן בעצם בא הצורך לפיתוח של האלגוריתם. אתה יכול להעביר? אז האלגוריתם שלנו בעצם נקרא אלגוריתם הפריורי. עכשיו אני אנסה להסביר לכם כיצד האלגוריתם הזה בעצם עובד. כדי שאני אצליח להסביר לכם את זה, אז ניקח דוגמה מבעל חנות מכולת שנתן לנו גישה לכמה חשבוניות שלו. אז כדי שהאלגוריתם ימצא לנו חיבורים נכונים, הוא עובד בשלושה שלבי סינון. השלב הראשון של האלגוריתם הוא נקרא שלב התמיכה. בעצם מה שאנחנו רואים זה 5 סלי קניות של לקוחות שונים ומוצרים שונים. כל מה שאנחנו צריכים להכניס לאלגוריתם, זה בעצם להגיד לנו, שאנחנו צריכים להגיד לו זה מה הסף תמיכה שלנו. סף תמיכה מייצג בעצם את התדירות המינימלית, שסט פריטים מסוים חייב להופיע במערכת הנתונים כדי להיחשב כסט קבוע. אני אסביר את זה בתור דוגמה. אז בדוגמה שלנו בעצם הבעל המכולת החליט שסף התמיכה הרצוי זה 0.6. שזה בעצם אומר שפריט שיופיע מעל 60% מהפעמים, אז הוא ייכנס לסל שלנו. אנחנו רואים בעצם 5 סלי קניות שונים מלקוחות שונים, והסינון הוא מתבצע ככה. בעצם השאלה שנשאל כל הזמן היא, כמה פעמים פריט X מופיע בסך הכל, ולבסוף נחשב כמה זה יוצא מתוך כלל הסלים. אז באמת סימנו פה את המוצרים בצבעים שונים כדי שיהיה קל לזהות אותם. לדוגמה את הלחם סימנו באדום. הלחם הוא מופיע 4 פעמים מתוך 5 סלים, כמו שאפשר לראות. בסל 1, 2, 4 ו-5. מה שאומר
שהוא מופיע ב-80%, כי 4 מתוך 5 זה 0.8. אז זה אומר שהוא מופיע ב-80% מכלל הסלים, ולכן הוא עבר את סף התמיכה שלנו, שהחלטנו עליו מקודם שהוא 0.6. ככה אנחנו יכולים לראות שגם החלב והחיתולים. אבל לעומת זאת אנחנו רואים לדוגמה שהבירה היא מופיעה רק 3 פעמים. אך עדיין עוברת את סף התמיכה. למה? כי זה 3 חלקי 5 זה 0.6, כלומר 60%. אבל הקולה והביצים לא מופיעים מספיק פעמים. זה בעצם השלב הראשון שהאלגוריתם מבצע כדי לסנן לנו את מה שרלוונטי. עכשיו אני אעבור לשלב השני. בשלב השני אנחנו בעצם יוצרים קבוצה של 2 פריטים. כלומר אנחנו בודקים כמה פעמים בתוך סל קניות אחד הופיעו 2 מוצרים שעברו סינון של השלב הראשון. אז לדוגמה בדוגמה הראשונה זה לחם וחלב. לחם וחלב אנחנו יכולים לראות, הם מופיעים לנו 3 פעמים ביחד. ולכן 3 מתוך 5 יוצא לנו 0.6, שזה אומר שעברנו את הסף. לחם וחיתולים גם הם אותו דבר, גם מופיעים לנו 3 פעמים, ולכן הם גם עוברים את הסף. לעומת זאת, אנחנו יכולים לראות שלחם ובירה לא עברו את הסינון שלנו, מכיוון שהם מופיעים רק פעמיים, בסל 2 ובסל 4, ולכן אנחנו נסיר אותם. המשמעות מבחינתנו היא שאין קשר תמידי בין המוצרים, ולכן בעל המכולת לא צריך לבצע קשרים ביניהם, כמו מיקום קרוב אחד לשני, או מבצעים הקושרים ביניהם. לדוגמה, סיפרתי לחבר'ה שאצלי בסופר מתחת לבית בפרש מרקט, כל שבוע עושים מבצעים של 2 מוצרים ב10 שקלים. אז כנראה שלחם ובירה הם לא יופיעו שם. יכול להיות שגם בגלל המחיר שלהם, אבל גם בגלל שהם באמת לא קשורים אחד לשני. והשלב האחרון שלנו, שזה השלב השלישי, הוא שלב יצירת החוקים האסוציאטיביים. כלומר, לאחר כל הסינונים שלנו, האלגוריתם הוא בעצם יוצר חוקיות. ניקח לדוגמה 3 מוצרים, לחם, חלב וחיתולים. ומתוכם האלגוריתם יכול להצביע לנו שמי שקונה לחם וחלב, כנראה שגם יקנה חיתולים. או מי שקונה לחם וחיתולים, כנראה שיקנה חלב. כלומר, פה הוא בעצם מסיק לנו את המסקנות מכל התהליך. בעצם ככה האלגוריתם מבצע את כל התהליך, ומצביע לנו איזה מוצרים בעל המכולת צריך לקשור ולהתאים ללקוחות שלו, שהם אנחנו. עכשיו, הדוגמה שאני הראיתי לכם היא מאוד פשוטה. בסך הכל היה לנו 5 סלים עם בערך 5 פריטים. אבל תדמיינו מה קורה כשזה חשבונית של, לדוגמה, 50 פריטים, ויש לנו מעל 1,000 לקוחות. אז פה בעצם, זו הסיבה שאנחנו בעצם חייבים היום את האלגוריתם של הפריורי. אז בעצם, אם נסכם את כל מה שראינו במצגת עד עכשיו, אז ראינו איך כל בעלי המכולות למיניהם, עוד שבתקופה שהיה מכולות, איך הם התחילו, ואיך הם בעצם ידעו לשים לנו את המוצרים, את המסטיקים העגולים ליד הקופה, ואת הלחם ליד המכונה שחותכת גבינה צהובה, ואת כל מה שהיה מקובל עוד בתקופה ההיא, כמו עם הלחם והחמה, והכל היה פשוט, והיה רק 2 סוגי גבינה במקרר, וראינו איך לאט לאט כבר כשעברנו לשפע שיש היום עם הסופרים וכל המגוון מוצרים, שרק מקטגוריה של גבינה יש 10 מוצרים, שבעצם כבר השיטה של הקריאת מידע היא כבר לא רלוונטית, להפוך אותה בצורה ידנית ללא אלגוריתם, זה על גבול הבלתי אפשרי, אבל עדיין אנחנו מבינים שגם האלגוריתם הוא בעצם לא שינה את חוקי המשחק, זאת אומרת הוא עובד באותו שיטה רק בצורה יותר יעילה, כמו שבעל המכולת היה עושה, זאת אומרת הוא היה יכול לקחת קבלות, להחזיק אותם ביד, לראות מה לקוחות לאורך זמן קנו, ולדעת לעשות התאמות כאלה ואחרות, ולבצע סינון והתאמה של מוצרים. והוא ידע שבפסח קונים מצות וקונים שוקולד, וידע שעל כל 2 חבילות מצות להביא חבילה אחת, קופסה אחת של שוקולד, וככה הלאה בכל התחומים. אבל השיטה היא לא השתנתה, זאת אומרת רק ייעלנו את זה בעזרת האלגוריתם, לראות כמו שיש לנו היום. והאלגוריתם בעצם, כמו שאמרנו בשקפים הראשונים, הוא יודע לזהות קשרים ותבניות, הוא מזהה דפוסים, ויודע לתת עצות. עכשיו, גם את סף התמיכה שאביעד ציין, זה משהו סף התמיכה זה משהו שבעל העסק מחליט. זאת אומרת, אני יכול להחליט שסף התמיכה שלי הוא 0.6, כמו שהיה בדוגמה שאנחנו שמנו, וסף התמיכה באותו מידה יכול להיות גם 0.4. זאת אומרת, בעל העסק הוא מחליט עד כמה התאמה הוא רוצה כדי להפחית את הסיכון שלו, כדי לא להיתקע עם מלאים של משהו שלא יתממש בסוף. כן. עוד דבר,
גם בכמויות גדולות, כמו שאנחנו רואים היום, עדיין אנחנו צריכים להתמודד עם מלאי נכון. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לנהל מלאי אמת ולשלם דברים, וגם המבצעים בעצם, האלגוריתם מאפשר לבעל העסק לדעת להתאים מוצרים, וגם לעשות בעצם שיווק ממוקד מטרה לאוכלוסייה מסוימת, כי כמו שענת אמרה, מה שיקנו בתל אביב, סביר להניח זה לא מה שיקנו בבאר שבע, וככה הלאה. אז בעצם ההתאמות שהאלגוריתם מבצע, היא לא צריכה להיות, נגיד, להכיל אותה על כל רשת שופרסל, היא יכולה להיות על רשת של שופרסל בתל אביב, ולנהל איזה דאטאבייס נפרד לכל אזור ספציפי, וזה יתרון מאוד יפה של האלגוריתם הזה. זאת אומרת שההתאמות של מוצרים שיבוצעו בתל אביב, זה בעצם לא ההתאמות שיבוצעו בבאר שבע. וזהו, ובעצם פה אנחנו רואים את התרומה של הטכנולוגיה הזאת לכל העסקים, ובפרט לעסקים הגדולים שיש להם מאגרי דאטאבייס ענקיים על כל המוצרים, שהיום בן אדם ממוצע שנכנס לסופר לעשות קנייה שבועית, הוא עם 50 פריטים, ותכפיל את זה בכמות הלקוחות, וזה דבר טוב ומבורך, ואני מקווה שהחכמתם, נהנתם. תודה רבה. ואחד הדברים שהייתי רוצה להוסיף פה, זה אחד הדברים שרצינו בעצם לעשות פה, לעורר קצת דיון. קודם כל, לשאול אתכם, הבנתם מה זה בלי אלגוריתם ועם אלגוריתם, והיינו שמחים שתרשמו לנו בתור בעלי מכולת או בעלי סופר, מה אתם הייתם בוחרים. ואם יש לכם שאלות לגבי זה, אנחנו נשמח לשמוע. מה הייתם בוחרים? מה? אני אשמח שתיקח את זה פה. עומר? מה לעשות? בלי אלגוריתם, זה אומר בצורה יותר אינטואיטיבית, או שהייתם בוחרים על משהו יותר מקצועי באלגוריתם. בדיוק. אז אנחנו נשמח לשמוע את הדעות שלכם, ונשמח גם לשמוע גם עוד שאלות. כנראה היה מובן. אני זוכר שאני עבדתי... אמיר, גם אתה יכול לשאול אותנו, תרגיש חופשי לשאול אותנו, אמיר. לא, בסך הכל יפה מאוד, תכף אני אתן כמה הערות. אני זוכר שלפני הרבה שנים, כשאני סיימתי את התואר הראשון, אני עבדתי במקום שמוכר פיצוחים. אני בודקת על רומא, שנייה, אחד המקומות, עד היום, אני עדיף להזכיר את השם, עד היום זה אחד המקומות המפורסמים שמוכרים פיצוחים מכל הארץ וכל הסופרים. כשנפגשתי שם עם מנהל התפעול, שהוא היה גם אחראי על כמה מייצרים ואיך מייצרים, איך אתם מתכננים את זה, איך אתם עושים תכנון, כי בדיוק אנחנו למדנו שם בתואר, בעצם על כל מיני תכנונים כאלה של כמויות. אז מה זאת אומרת? אני חי את השטח, אני יודע, כי אני פה, כי אני חי כאן. אבל אז באמת כשהתחלנו להשתמש באלגוריתמים אפילו של אז, כאילו לא אלגוריתמים של היום שהם הרבה יותר מתקדמים, אז גילינו שיש הרבה מאוד מה לשפר מהתחושת בטן שלו, ויש לציין, אני דווקא רוצה לציין לטובת התחושת בטן שלו. רוב האנשים דווקא מבחינת אינטואיציה ותחושת בטן הרבה פחות טובים מאותו מנהל תפעול שאין לו תואר בכלל, אבל גם אותו אחד שבאמת חי את השטח, אפשר להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות אם כן מפעילים איזשהו אלגוריתם. ופה באמת זה דוגמה, זאת אומרת, בדוגמה של סופרים, אז אגב, אתם כן גם כשהצגתם, אם תחזור רגע שקף אחד אחורה, את השקף שאביעד הסביר בצורה מאוד יפה, אז פה בעצם אתה הסברת איך אתה מפעיל את האלגוריתם האפריורי, ואמרת שזה חשוב להפעיל אותו ברגע שיש לנו הרבה נתונים. במעט נתונים אתה יכול להפעיל את האלגוריתם האפריורי ידנית, אבל נכון, כשיש לנו מאות או אלפי נתונים, אז אתה לא יכול להפעיל אותו ידנית, ופה בעצם המכונה נכנסת לתפקיד. רק חוץ מסופרים כאלה פיזיים, כמו רמי לוי ושופרסל, איפה עוד אנחנו רואים את ההפעלה של האלגוריתם הזה שאתם חשים אותו? הום סנטר, אייס, כל מקום גם בעיקר גם בקניות גם ברשת. אם אתה תחפש באלי אקספרס, תחפש עכשיו באלי אקספרס, תזמין איזה משהו, ישר יקפוץ לך, אם תרצה לקנות עכשיו עוד משהו, להוסיף דברים. אני בתור אישה, אני הרבה בחנויות אינטרנט של בגדים, ותמיד שאני מזמינה משהו, אז אם אתה נכנס נגיד למוצר שאתה בוחר, ואז אני יורדת למטה, אז יש מוצרים שיכולים להתאים לך, כאילו בגלל שבחרתי חולצה מסוימת, אז זה אוטומטית מתאים גם לאיזשהו מכנס, כן, זה תמיד ככה.
אני חושב שבעבר אנשים פשוט קלטו שיש הרבה אנשים כמו ענת, אז עשו את האלגוריתם לעשות את כסף. יכלו לקרוא לזה פשוט אלגוריתם ענת. אז מה עוד סיפרת לנו שיש לך בסופר פארם שאת קונה? כאילו זה היה עוד איזה משהו. אני בכל החנויות, אני בחנויות של הבגדים תמיד יש קליפסים ליד הקופה, אז אני לוקחת, זה בסופר פארם תמיד יש לך כל מיני דברים בכל המלכודות. בכל המלכודות, כולם. טוב, ענת במקרה באמת חלומו של כל משווק, אבל גם כאלה שלא מתאימים לחלום הזה, הם עדיין נתפסים לזה, כי אם שמים להם את המוצר השני שהם צריכים למשלים ליד המוצר הראשון, זאת למשל, אם אני צריך להביא נגיד שני דברים שבאים יחד והם לא יהיו ביחד, אז יש סיכוי לא קטן שאני אקח את הראשון, ועד שאני בעצם מתקדם, או בדיוק אקבל שיחת טלפון, אני כבר אשכח את השני. אבל אם שמים אותם ביחד, אז זה מקטין את הסיכוי שזה יקרה לי. ואז גם אני יותר מרוצה, כי הבאתי את שני הדברים שצריך, וגם הסופר זה ווין ווין, כאילו, זה בעצם כולם יותר מרוצים. בסך הכל, מה שיש לי להגיד בגדול, זאת התחלתם גם כן בהקדמה, זאת לא נכנסתם ככה ישר לאלגוריתם, והסברתם את כל המושגים, והאלגוריתם, ואיך הוא פועל, ולמה חשוב להשתמש במכונה. בסך הכל מאוד יפה, גם הצגתם את זה בצורה ככה זורמת, קולחת, בלי עצירות, כל אחד ידע את החלק שלו, וגם שיתפתם פעולה, זאת זה לא שבהתחלה נראה לי שעומר הולך להציג את הכל, אבל בעצם כל אחד לקח פה חלק שזה מצוין. ובכל זאת כמה הערות, אז לגבי ההערות שלי זה רק לגבי העיצוב, כאילו חלק מהעיצוב הייתי אומר לכם בואו תחזרו לאיך שבעצם הסברתי של לעצב מצגת להצגה, אז תחזרו לשם ותראו שאפשר בעצם לעשות את העיצוב קצת אחרת, ואני לא מדבר על השקף הזה אפילו שהוא עמוס, אז לא הייתי רואה פה בעצם דרך אחרת לעשות את זה בהרבה יותר טוב, אבל שקפים אחרים, אפילו למשל את השקף של הסיכום, דרך אגב השקף של הסיכום, אז אגיד פה, נכון, עשיתם את זה ב4 קופסאות שזה טוב, אבל מה אחד הדברים שאמרתי שכדאי לשים בכל קופסה כזאת, חוץ מהטקסט הארוך? תמונות. מה? כן, אייקון, לשים איזשהו אייקון שקשור לזה, וחוץ מהאייקון? מה, בולטים? ראיתי פוסט, פה לא. כמות הכעסים שיש ברומא, חוץ מטקסט ארוך, עוד איזה טקסט בעצם בכל אחד מהם? כותרת ראשית כזאת. משהו קצר, כן, משהו קצר בתור כותרת לכל אחד כזה. זאת אומרת, אם תסתכלו במצגת שלי של הכנת מצגות, אז כל קופסה בעצם בהתחלה בעצם חילקנו קופסאות, ואז שמנו כותרת שהיא תמצות, כאילו בעצם מין טייטל כזה לכל אחד כזה, ואייקון כדי להמחשה. יש פה שקפים שהם באמת מאוד טובים, נגיד זה עם הפסטה ועם הבחור שאוכל, מאוד אהבתי את הרעיון של הספגטי עם המילקי. זה גם נראה טעים. נראה לי שהייתי מוותרת. מעורר תיאבון, כן. אבל נגיד השקף שאחריו, לא שזה דווקא בסדר, זה שאחריו, אז פה כן אפשר נגיד לחשוב על עיצוב קצת אחר מאשר מלא טקסט, כאילו נגיד לחלק את זה לנקודות, לשים את זה בקופסאות כמו שזה במקום אחר, ובעצם להציג את צורה כזאת שכן יהיה משהו לקרוא, כי... כמו שקף שיש למשל. מה? כן, למשל ככה, כן, ככה זה בהחלט בסדר גמור, יש פה גם תמונה, יש פה גם תמונה כללית ששמתם בצד, יש פה טקסטים לא ארוכים, ולמטה עם הביג דאטה זה בעצם הכותרת, אז אפשר לשים את זה מודגש. תמיד אפשר למצוא עוד כמה דברים, אפשר למצוא משהו מספריים, לתאר פה מספרים, אבל אין הרבה על זה בתוך המאמר. גם בשקף הקודם, תלך לשקף אחד אחורה. אוקיי, אז פה למשל יש לכם לכל אחד מהם, יש לכם כותרת, יש את החלק שהוא קצת יותר ארוך, אפשר להוסיף פה אייקון, את האייקון שאמרתי שצריך להוסיף, כי שגם כותרת, שגם את הטקסט וגם את האייקון, ברגע שיש לי כמה נקודות, אז את האייקון אפשר לקחת ולהוסיף. ויש מלא אתרים של אייקונים, ואפילו פה בתוך הוורד אפשר היום להוסיף אייקון, בלי לצאת החוצה. אוקיי. בסדר, אז על העיצוב אפשר קצת יותר. עוד משהו שביקשתי לעשות, אני לא יודע אם זכרתם אותו,
כי אמרתי אותו באופן כללי בשיעור שהעברתי על מצגות, שבעצם כל קבוצה בסוף המצגת תיתן לנו גם כן איזשהו טיפ על מצגות. אז נראה לי שלא זכרתם את זה עכשיו, אבל מהפעם הבאה, משבוע הבא, אז שתי הקבוצות הבאות שיציגו וכן הלאה, אז ייתנו לנו איזשהו טיפ על הכנת מצגת, טיפ שהם השתמשו בו, שמצאו אותו כיעיל ומשהו שלא דיברנו עליו קודם. אוקיי, אז... אנחנו ניקח את זה, אמיר, ונלמד מזה. אנחנו משלמים שהצגנו, אבל עכשיו אנחנו נלמד. פעם בזה יותר טוב, בטוח. בסך הכל, בוא נגיד שאת החלק העיקרי, המשמעותי, עשיתם אותו מצוין. זאת אומרת, בעצם את החלוקה של המצגת לפי הסדר הנכון, את ההצגה עצמה, אז כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה. בואו נמשיך למצגת הבאה. קבוצה אחת. יש לנו פה... ככה, שלום לכולם. בוא נזכר מחברי הקבוצה, יוסי גיל, מליס ומשה. כולם פה איתנו? כן, כולם פה. מליס או מליס? מליס. מליס. פשוט יש לי פה קצת... בזום כתוב לך מליס ובמצגת כתוב מליס. אוקיי. טוב, אז ככה, החברים שלי לקבוצה 2 עשו פה סקירה לאותו מאמר, אז אני אשתדל להיות חדשני במה שאני אומר. כמו שהבנו, שאנחנו נמצאים היום בעידן של המון אפשרויות. גם כשדיברנו על לחם במצגת הקודמת, אז היום במקום אותו לחם אחיד הזה שהיו חותכים אותו במכולת, היום אם אתה נכנס לסופר ויש לך 100 סוגים של לחמים, ולכל צרכן יש העדפה שונה, וזה אומר מידע, זה אומר המון מידע על כל צרכן. וגם היום לעשות מבצע על לחם, שיש התפלגות מאוד רצינית של לקוחות שכל אחד בוחר בלחם אחר, זה קשה לרשת שיווק. אז אם היום רואים למשל את כל הקופונים האישיים שמבוססים דאטה, זה בדיוק במטרה לנסוע לצרכן, כי אם אני אעשה מבצע על לחם שאתה לא צורך אותו, אז שרוב הלקוחות לא צורכים אותו, אז אין טעם במבצע הזה. עכשיו, הבנו כבר בתחילת הדרך שבלי אלגוריתם אתה לא תוכל להגיע לתובנות עסקיות, אתה לא תוכל לפנות בצורה ממוקדת ללקוח, אתה לא תוכל לזהות את השינוי שהצרכנים עוברים. כל עולם הטבעונות וכל עולם של האורגני צמח מזיהוי ביקושים. הרשתות זיהו שהצרכן הולך לכיוון מסוים, היצרנים זיהו את זה, והם פיתחו, כמו שעכשיו מפתחים את כל נושא של מי ששם לב שמייצרים שיבוט של בשר. היום הבשר הוא הולך להיות למקום של שמייצרים אותו במעבדה ולא ששוחטים פרות או דברים מהסוג הזה. וכל זה ניתן להשיג על ידי זה שמנטרים מידע, אם זה מהרשתות, אם זה איך זה נקרא, אם זה מתוך סלי הקנייה של הלקוחות. עכשיו... יוסי, אתה התכוונת לעבור למצגת שאתה עדיין בשקף הראשון, כי אני רואה את שקף הראשון. אני כבר העברתי את השקף, אני בשקף השני, אתה רואה? לא, אני רואה את הראשון. אני אנסה רגע להעביר. אתה משתף רק את הפאורפוינט בגלל זה. אז הנה, אני אגיד לך טיפ על מצגות, זה לא עובד, אז פשוט תלחץ כל פעם מעל הכפתור מצד, כאילו תעשה סקייפ ותלך לצד שם ותלחץ על המצגת הבאה שאתה רוצה, זה קרה לי בדיוק אותו דבר. הבנתי אותך, אז עכשיו אתם רואים את השקף השני? כן, עכשיו כן. כן, רואים. סבבה. אז איך קוראים את המידע ולמה צריך אלגוריתמים שונים לקרוא מידע? כי
חייבת להיות חוקיות מסוימת, שעל פיה בוחנים את המידע כדי להשיג ממנו תובנות עסקיות נכונות. זאת אומרת, אם עכשיו אני פונה ללקוח מסוים ואני רוצה לדעת אם הוא לקוח כמו שאמרו מקודם, שצורך סוג מסוים של קורנפלקס, או כשהוא קונה קורנפלקס כשהוא קונה חלב אז הוא בוודאות יקנה קורנפלקס או הפוך. כבר הסבירו על זה שזה חד כיווני, אבל בדרך הזאת של שימוש באלגוריתם ניתן לזהות דפוסי צריכה של הצרכן, ולומדים קשרים בין מוצרים, כמו שכבר דיברו על זה מקודם, על הנושא הזה של מצע, שמצע שוקולד יכול להיות משלים למצע, אבל מצע לא בהכרח ישלים לשוקולד. ויש גם את העניין של הסתברות למאורע, שברגע שרשת עושה מבצע על מוצר מסוים, אז לא כל הלקוחות יקנו אותו. 1,000 לקוחות, אז הרשת צריכה לדעת בהסתברות כמה באמת מתוך זה לקוחות יקנו את המוצר, ולא בהכרח יחזיקו מלאי של 1,000 יחידות מאותו מוצר. ולמעשה בלי ניתוח של הסלי קנייה, אתה מה שנקרא לוט בערפל, כי גם בתור רשת, ללא מידע אין לך כלים, לא לחזות את המלאי שלך, לא לחזות את הצרכים של הלקוחות שלך, לא לחזות לאן הלקוח, מה השינויים שיהיו בעתיד, ומה יהיו הצרכים של הלקוח בעתיד, לצורך העניין האלגוריתם נותן לך את הכלים לניהול. רואים את השקף הרביעי? מישהו יאשר שכן? כן, רואים. כן, כן. אז דיברנו קודם כל על העניין הזה של לנטר מידע, לזהות צרכים, לזהות דפוסים, לקרוא תובנות שגורמות להעלות את האפקטיביות של המידע שאתה משיג. כי ככל שאתה תעשה מבצעים, אז אתה גם תראה לצורך העניין איזה מבצעים עבדו לך טוב יותר, איזה קופונים שנתת ללקוחות עבדו לך, כאילו השיגו תוצאות טובות יותר, ואז זה מאפשר לך אופטימיזציה. יותר ויותר ויותר אופטימיזציה של העסק שלך. זה בעניין הזה. ובחינת הקשרים ביניהם, בין הלקוח למוצרים שהוא צורך, בחינת הקשרים בין הספקים למוצרים עצמם, זה משהו שהדאטה נותנת לך אותו. הזיהוי. למעשה, האלגוריתם מאפשר ניטור של מידע. יש אפשרות לנטר מידע מתוך המידע הארגוני, אבל יש אפשרות היום גם לנטר מידע מרשתות חברתיות. לצורך העניין אני מכיר חברה שנקראת Tasteways, שמנטרת רשתות חברתיות, עובדת בשיתוף פעולה עם כל היצרנים הגדולים היום בשוק, ומה שהיא עושה זה שהיא מזהה דפוסים של שינוי בהעדפות הצרכן. זאת אומרת, הם מסתכלים היום בטווחי זמן של 5 שנים קדימה, הם בוחנים שכבות שונות של גילאים באוכלוסייה, זאת אומרת, זה מאפשר להם בטיקטוק לזהות צרכנות של טינג'רס כאלה, שנגיד בטיקטוק שונים מאלה שמשתמשים בפייסבוק, ומאלה שמשתמשים במסנג'ר לצורך העניין, מה שזה עתיק וישן, או כאלה שמשתמשים באינסטגרם, ולפעמים יש מחנה משותף ביניהם, ולפעמים גם אין.
והמידע הזה מאפשר זיהוי של העדפות הצרכן, ועל פי זה גם מייצרים מוצרים. היום זה, אם זה שעוקבים אחרי נשים בגילאים מסוימים, אז לפי זה אפשר גם לראות איזה סוג של נגיד בגדים הן צורכות, מה העדפות שלהן, הצבעים שהן מעדיפות, ממש אפשר לקבוע יותר ויותר לטעם של הצרכן, וזה ניתן בעיקר על ידי קריאת נתונים. ללא זה אתה יכול לייצר 100,000 זוגות מכנסיים, כמה תדע מהם לייצר מכנסיים בצבע אוף-וייט, חום או שחור או חום, וככל שיש לך יותר מידע, ככה הסבירות שלך לטעויות יורדת. וכל זה נותן לנו, כמו שאמרתי, קריאת הנתונים, המיקוד, ויש גם את כל העניין הזה של הטכניקות לקריאת המידע. זה מאפשר לייצר אסטרטגיה בארגון שמסתכל קדימה, זה מאפשר לו לייצר אסטרטגיה שהיא ארוכת טווח, כאילו אם זה למשל כל הנושא הזה של חלבונים, כל החברות הלכו לשם ויצרו אסטרטגיה סביב העניין הזה וסביב פיתוח מוצרים על העניין הזה, וזה משהו שממש ממש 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 מאפשר לחברות אופק, לראות לאופק, למקד את העסק שלהם. זה מאפשר להם ממש בכל חזית, זה נותן להם את האפשרות לקלוע יותר, להגיע ממש ממש לפוזיציה של הצרכן או של העסק שלהם. משהו שדיברו עליו במצגת מקודם, זה העניין של שיטת האלגוריתם, שהוא אמפירי. ברגע שיש חוקיות ברורה, חוקיות חזקה, שכמו שהם הראו עם העניין הזה של הלחם וחלב וחיתולים, כמה כל אחד מהם מופיע בסל הקנייה, אז האלגוריתם של האמפירי הוא, סליחה, הפריורי, הוא בצריכה של הצרכנים, ועל פי זה גם לייצר תחזית ביקושים לבעל העסק, וככל שהחוקיות היא חזקה יותר, זאת אומרת יש לה תמיכה של, כמו שאני אראה בשקף הזה, ככל שהתמיכה בין לחם לחלב, או בין קורנפלקס לחלב, או בין מצה לשוקולד, התמיכה ביניהם היא חזקה יותר, אז ככה הכוח שלה הוא גבוה יותר. וככל שהיא קבועה ותומכת, היא נותנת ביטחון גם במידע. כי אם לצורך העניין לוקחים אלגוריתם ומשנים את החוקיות שלו ומגדירים אותו, אז ולא קובעים אותו שזאת תהיה שיטה כשיטה קבועה, אז כל פעם אפשר לקבל נתונים אחרים, ואז לצורך העניין כל התחזית היא משתנה. וניתן לראות את זה בשקף האחרון, שהתמיכה בין משתנה X ל-Y בנתונים הוא משהו שככל שהיחסים ביניהם הם במקרה הזה חד כיווני כמו שדיברנו,
ככל שיש ביניהם קשר חזק יותר, אז היכולת לחזות נכון יותר היא גבוהה יותר. משה, אתה רוצה להצטרף? משה? כן, אם אתה יכול לחזור לשקף 8. 7. אוקיי. אז בעצם השקף הזה מדבר על קו הבסיס של המודל ושל קריאת נתונים, שאני מתחיל משמאל לימין, שבעצם התמונה הראשונה היא בעצם הוכחת המדידה, איך הוא מודד, איך מודדים ויחס ההצלחה של המודל מול תהליך העסקי. אז בעצם התוצאות הוכיחו מול כל הפרמטרים וכל המחקרים שראינו, שהיא מוכיחה את התועלת יותר בעסקים, בעולם העסקים, ובעיקר במוצרים המוחשיים. לא בהכרח, אבל גם, כמו דוגמת הסופרים, וזה יכול להיות גם בדוגמה של המדיה, אם אנחנו נלך לנטפליקס, אז תמיד בנטפליקס יש לכם את 10 הנבחרים, כי מישהו יושב ובודק מה הסרט הכי טוב או הסדרה הכי טובה, אלא כמה אנשים לחצו על זה, והם הגיעו לאיזשהו רמה של כמות צפיות, והם החליטו שכמות הצפיות היא נמדדת ותופיע בעשרת הסרטים או הסדרות הנבחרות. השקף השני הוא בעצם תכנון חדשני של חנות. היום משתמשים הרבה במודל הזה, עוד בראשית תכנון החנויות, יותר לדפוס של לקוחות שמגיעים, לא בהכרח סופרים, זה יכול להיות כל חברה שמוכרת מוצר, זה יכול להיות מתחום הטכנולוגי וזה יכול להיות מתחום הקמעונאי. אז הפריסת המוצרים בעצם מותאמת לדפוסי קנייה של לקוחות, והתמונה השלישית היא בעצם שיווק ממוקד, חבילת מוצרים מותאמים אישית שמעודדת רכישות נוספות יותר. כמו שדיברתם על קומפלקס בחלב, אבל בתחום העסקי אנחנו מדברים על מוצרי טיפוח. למוצרי טיפוח אני מאמין שרוב האנשים לא הולכות בקונות מוצר אחד, אלא הם רואות סל של מוצרים, וכאשר המוצר שהם באו לקראתו לאותו מקום, אז הם יעדיפו לקחת את כל החבילה בעסקה משתלמת, ולא לקחת את המוצר בסכום די גבוה. אז זה בא לבסס את המידול. בשקף הבא, שקף 8, זה בעצם מחקרים שנעשו בתחום, תחום החידושים. יש את התובנות חדשות, שזה חשיפת דפוסים נסתרים בכל שלב של הניתוח, יש המון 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 מידע בקריאת נתונים, במיוחד אלגוריתמי, אז יש המון תובנות חדשנות בתחום הזה, והן תמיד גדלות לאורך השנים. זה אחרי שבדקנו וראינו מספר מחקרים בתחום. הנושא השני זה גישה מקיפה, היא בוחנת מחזור שלם של מערכת סל קניות, זאת אומרת, התחום האלגוריתמי לא בודק בו באותו רגע או באותו חודש או באותו שנה, אלא צובר איזשהו דאטאבייס גדול, ועל בסיסו מסתמכים כל האלגוריתמיקאים, וטכניקות חדשניות זה הטמעת שיטת קריאת נתונים מתקדמת לתוצאות משופרות, יותר בתחום ה-AI שנכנס היום לכל אפליקציה או לכל אתר, ושם אפשר לראות את זה הרבה. היום אפשר לראות את זה בכל תחום אפשרי, מג'ימיני עד לכל אתר שמגדיר את עצמו כנותן ופורס את החיפושים האחרונים שבוצעו, או כל דבר אחר שלומד אותנו.
בשקף האחרון יש לנו בעצם את כללי ההתאמה. אני קופץ לשקף 10 כי דיברנו על רוב השקפים, אז יש לנו את כללי ההתאמה. בעצם כללי ההתאמה מתבססים על מה נכון ומה לא נכון להיכנס מה נכון ומה לא נכון להשתמש בתחום הזה. אז הראשון הוא בעצם התמיכה, תדירות החוק הבסיס של הנתונים. כמה פעמים אותו עסק או אותו חברה רוצה להשתמש בנתונים כדי לבסס את כל המחירות שלה. התחום השני זה הביטחון, דיוק החוק בפועל, כמה אנחנו רוצים להיות בטוחים, באיזה אחוז אנחנו רוצים להיות בטוחים שהאלגוריתמיקה צריכה להיצמד לחוק שהוגדר מראש כדי שאותו קונה, אותו רוכש, אותו צופה ירצה להיכנס לזה, וזה מצטבר על ידע של שנים ולא על ידע של חודשים. והשלב השלישי הוא בעצם החוזק, שילוב של תמיכה וביטחון. החוזק של החוק, חוק ההתאמה נקבע באמצעות שני מדדים עיקריים, תמיכה וביטחון. התמיכה מתייחסת לתדירות שבה החוק נתון, ומופיע במסד הנתונים בעיקר. בעוד שהביטחון מודד את מספר הפעמים שבהן החוק מתגלה כנכון במציאות. שני הפרמטרים האלה בעצם מקמטים את החוזק והמהימנות של הקשר. זהו, זה בגדול מה שיש לי. מאליס, אתה רוצה להוסיף משהו? אין לי כל כך מה להוסיף, עברתם את זה כמו שצריך, עיקרון עד כמה שהאלגוריתם כן משתמשים ונחוץ לייעול שוק כמו שצריך, עברתם את כל המצגת בעיקר, אין לי כל כך מה להוסיף. תודה. אוקיי, אז סיימנו נראה לי. אלא אם כן יש שאלות. מי? כן, רגע בוא נחכה לראות אם יש קודם כל שאלות לחברים. אז לגבי המלצה על מצגות, אני יכול להמליץ על אתר שנקרא גאמה. אתר גאמה הוא בעצם AI למצגות, אבל הוא לא בונה את המצגת לבד, אלא צריך להכין את המצגת ולהעלות את המצגת. נושאים שאתם רוצים, ולהכניס תמונות מגניבות של AI ולסדר ולהתאים בצורה יפה. השתמשתם בזה? כן, ודאי. תראה בסוף, אפשר להוריד את זה, אבל לא הורדנו את זה בכוונה, בכל המצגת יש למטה מצד ימין, made with gamma. אז זה בכוונה כדי לתת השראה לאחרים, מאחר ואנחנו יודעים שאנחנו הראשונים. אפשר להוריד את זה אם רוצים. יש פה שאלות בקהל, הערות? אם אין שאלות זה בעייתי, כי זה או שזה תחום משעמם או שהסברנו את זה לא טוב. מה אתם חושבים? מה אתה חושב? אני חושב שיוסי עשה את זה בצורה טובה מאוד. ויוסי, מה אתה חושב? לא שומעים אותך, אתה מיוט. יוסי? יוסי, לא שומעים אותך. אני לא לימדתי לקרוא שפתיים, אולי ניתן את זה ל-AI. עכשיו שומעים אותי? עכשיו כן. עכשיו שומעים. לא יודע, משום מה יש לי קטיעה פה. תשמע, ברמת העיקרון הייתי צריך להיות יותר מסונכרן אולי עם השקפים, ובסוף היינו צריכים לעשות סיכום קצת. זה פחות או יותר מה שאני ככה תוך כדי תנועה קולט.
כן, יש פה כמה דברים שחסרים. מה שאני יכול להגיד פה לחיוב זה שבעצם הוספתם דברים מעבר, כאילו מבחינת בעצם הוספתם פה בעצם מידע נוסף מעניין שלא... אני גם לא רציתי לחזור כאילו יותר מדי על מה שהיה בקבוצה הקודמת, כאילו, כי זה היה נראה לי קצת too כן, much. טוב, אוקיי, אבל זה לא משהו שהכנת אותו כרגע אחרי שהם סיימו את המצגת, אלא זה בין דברים שהכנתם אותם מראש, אבל כן, בגדול יש שוני בין מה שאתם הכנתם לבין מה שהם הכינו, זה לא מצגת דומה. ויש פה בעצם מידע נוסף שהצגתם אותו שהוא חלקו קשור יותר, קשור פחות, אבל מידע מעניין בתחום. מבחינת ההכנה שלכם, אני חושב שהייתם צריכים להיות יותר מוכנים ומאורגנים מבחינת הכנת המצגת. זאת אומרת, יש פה עוד עבודה לעשות. חלק מהדברים פה לא כל כך היה ברור מה הקשר, זאת אומרת, למה אתה מסביר אותם, ורק אולי שקף אחרי היה ברור מה הקשר. וגם הסנכרון ביניכם, זאת אומרת, ברגע שבעצם אתם מחליטים שנגיד אתה מעביר 5 שקפים ראשונים ומשה את 5 שקפים הבאים, אתה צריך בעצם לעשות את זה יותר בצורה הזאת, ולא שאתה מעביר את הכל ואז אתה בודק למה... צריך פשוט לתכנן מראש כל אחד בעצם מה הוא עושה, מעבירים, מציגים, אתם גם כן אמורים איפשהו להעביר את המצגת ביניכם, זאת לעשות פגישה משותפת של הקבוצה, ואז להעביר את המצגת כבעצם פגישת התכוננות. זה בעצם נסביר גם כן של הקבוצות הבאות שיציגו. בסך הכל אתם מהאמיצים שבאתם והצגתם ראשונים, כי זה עדיין, זה לא מובן מאליו. זאת אתם הצגתם בשבוע הראשון, שזה מאתגר, ועדיין אין פידבק, ועדיין לא ראיתם סוג כזה של מצגת. אז לבאים אחריכם, אז תתכננו, תעשו איזשהו תכנון מוקדם, מי הולך להציג מה ומה הסדר, ולעשות את המצגת, לעשות איזושהי סימולציה. זאת אומרת, להציג את זה מראש אחד לשני ולראות איך זה עובד. אם יתאפשר לכם גם להכניס אורח שצפה בכם, בכלל מעולה. אז אתם תוכלו לבדוק עם האורח, בהנחה שזה אורח אובייקטיבי וקשוב, אם הוא מבין מה עשיתם ואם יש לו הערות הערות ככה שיכולות לתרום לכם לשינויים. אבל חוץ מזה, גם אם אין לכם אחד כזה, אז אני אמור בעצם לקחת את התפקיד הזה, ולא השתמשתם בזה, זאת לא זוכר שנפגשתם עם המצגת הזאת, אני פעם ראשונה רואה אותה. אז שוב, להמשך, אז כל מי שמציג, תקפידו להיפגש איתנו לפני. זה יכול להיות מיד אחרי השיעור, נגיד השתי קבוצות הבאות יכולות עכשיו נגיד להיפגש איתי מיד אחרי השיעור ושנעבור את זה ביחד, אבל לא חייב להיות. זאת אומרת, אפשר גם כן יום אחרי, נגיד ביום חמישי או ביום שישי לפעמים, שישי הספציפי הזה יהיה קצת עמוס כי יש לנו יום פתוח, אבל באופן כללי אפשר גם כן באיזשהו זמן פשוט לתאם זמן ביחד, שתציגו לי את המצגת. האמת תמיר שניסינו כמה פעמים לתאם מולך וזה, לא יודע, לא היה... ניסית לתאם? מיילים ותיאמנו, אבל לא עלית לה. אז צריכים לגרום לזה שזה יצא. הזמן בעיקרון המוגדר לזה במערכת זה עכשיו. זה בעצם נגמר השיעור, נגיד עכשיו נגמר השיעור ב7 ויש שעה פנויה עד 8, שזה בעצם אמור להספיק לשתי קבוצות כדי לשבת יחד. עכשיו, אם זה לא מסדר, שלפעמים זה לא מסדר לקבוצה בשעות האלה, אז קוראים ליום חמישי או שישי. אפילו ליום ראשון עוד אפשר. בסדר, אבל זה להמשך. כבר לא לגבי המצגת שלכם, לגבי העתיד. בסדר. טוב, אז תודה רבה לכולם. מקווה שלמדתם היום גם מבחינת הכנת המאמר, גם מבחינת רעיונות להמשך, גם מבחינת איך בנויה מצגת והעניין הזה. אז בשבוע נראה את מאמר מספר 2.
מאמר מספר 2, מי מציג לנו שבוע הבא? אתם פה? כן. כן, גם אנחנו פה. אוקיי, אז תנו לנו איזה ספוילר קצר של משפט על מאמר מספר 2. עצה החלטה. הערות קטעים, בקצר מושגים שכיף. מה ערן? אני אמרתי, יצא החלטה, הערות הקראים, ועוד מושגים שכיפים ללמוד. חכו ותראו. אוקיי. בסדר, מצוין. אוקיי. טוב, שיהיה לכם שבוע מהנה, ומי שרוצה להישאר איתי פה כדי להציג את המצגת לשבוע הבא, או כל עניין אחר שקשור לקורס הזה, אז יכולים להישאר. ואחרים, נתפגש ב8 בשיעור הבא. רגע, אמיר, אם רוצים... ביי, תודה רבה, אמיר. אני נשאר. שיהיה לו טוב.